ועכשיו אנחנו עם משהו לחימום הקיבה, אחד המאכלים הכי ישראלים שגם מאוד מתאימים לימות החורף הקרים, הוא כמובן החומוס. לכל אחד יש את החומוסייה האהובה לה, וגם לכתבתנו ליאת הלוי כהן יש את שלה. יצאנו מכאן השבוע לבלובס הנודעת בקריית שמונה, כדי לנסות ולהבין את סוד קסמו של המקום. הנה. לכל עיר בישראל יש את החומוסייה המיתולוגית שלה, זאת שמקבצת אליה את המקומיים אשר מעבירים את הבשורה מפה לאוזן ומאב לבן. כזו היא ללא ספק מסעדת בלובס בקריית שמונה, שבעליה טוענים שהיא הרבה יותר מעוד חומוסייה. זה ההתייחסות שלנו לגרגירים, לחומוס, למה שאנחנו עושים, זה בעיקר מה שעושה אותו כזה מתוק ומיוחד. המים שיש לנו כאן בגליל, בברזים, זה פשוט, זה מוסיף המון לחומוס. התחינה המשובחת שלנו, וכל מה שקורה כאן בינינו. המקום הזה הוא חלק מההוואי המקומי. אנחנו גם תומכים בספורט, גם תומכים בקידום נוער, גם בכל הסטודנטים שתל חי. מבחינתי אני אומר להם שזה הבית השני שלהם פה בגליל. אז מסתבר שהרבה מאוד אנשים מרגישים שבלובס היא בית שני. כ-300 צלחות חומוס מנגבים כאן מדי יום, לאו דווקא עם פיטה, והמחורים מעידים שאי אפשר לסיים ארוחה בלי הצ'יפס עם לימון ושום, הפלאפל הנימוח בפה והכינוח האגדי, שנקרא אולי מלאבי, אבל לוקח בכיס הקטן כל מלאבי שטעמתי לפני כן. ממש טעים. והאווירה ממש נחמדה. באים לפה הרבה. תצלם את הקירות, אחי. הכל פה שמח פה, יש מוזיקה, יש אנשים. החומוס פה ממש מצוין. האווירה חמימה, מעניינת, משהו שהוא די ייחודי פה באזור. בין שלל נושאי השיחה סביב השולחן, תמיד תמצא אחד שמנסה להמר מה שמים סרחיו וחן בתוך החומוס הזה, שהופך את טעמו לכל כך מיוחד. יש הרבה אנשים שלא מבינים כלום, והם חושבים שיש לנו חמת בוטנים בחומוס, אבל לא. יש סוד מקצועי לחומוס שלך. כן. כן? נשאר סוד. בהחלט כן. חומוס הוא ללא ספק מנה מושלמת לימים הקרים הבאים אלינו לטובה, אבל מי שחורף אצלו זה שם נרדף למרק מהביל, יבוא גם הוא על סיפוקו. בחורף אין מרקים, יש מרק אחד, זה המרק של חן, שזה הכל... בוא, חן פה, חן, תסביר על המרק שלך. איזה מרק? מה קורה מרק? מה מיוחד במרק? שהוא מלא בירקות ומלא בשורשים טובים, ובסוף הוא מקבל את הטוויסט הזה של הלימון הסחוט מעל עם טחינה גולמית ככה פנימה, וזה פשוט מעדן. טעים.